הנה לפני כמה חודשים כשביקרתי בעיר כרמיאל, פנה אליי יוצא אתיופיה, אמר רביטאו, וביקש ממני לדאוג לכך שכל ישראלי יכיר את מה שעבר על הקהילה האתיופית. אמרי עצמו עלה ב-1991 במבצע שלמה. הוא הגיע לארץ עם שני הוריו ושישה אחים ואחיות. אח נוסף, שיצא ראשון לדרך, הפך לפליט בגבול סודן במשך 5 שנים, לבסוף גם הוא הצליח לעלות שנה אחר משפחתו. אשתו של אמרי, שירה הבטן, עלתה ב-1984 במבצע משה. אמא של שירה יצאה למסע באמבובר כשהיא בחודש התשיעי להריונה. היה מי שיעץ לאמא להציל את עצמה, להפקיר את התינוקת כשזאת תיוולד. אבל היא סרבה. שירה נולדה בדרך, מתחת לעץ, בתנאי שדה. משפחתה גוננה עליה. בסודן נפטרה סבתא רבא של שירה, סבתה ודודה. אמרי ושירה נקלטו בישראל, התחתנו, יש להם 5 ילדים. אמרי עוסק בחינוך בכפר הנוח ימין אורד, ושירה עובדת בבית החולים כרמל בחיפה. אמרי נמצא איתנו היום. סיפרת לי שנסעת לביקור שורשים באתיופיה. כשראית מה ההורים שלך עברו בדרך לישראל, הבנת שלא מדובר באוכלוסייה חלשה. הבנת שמדובר באנשים חזקים, אנשים אמיצים, אנשים חדורי כוח ורצון, אנשים שכולנו צריכים להצדיע להם. הבטחתי לך, אמרי, ואני מקיים, אנחנו מכניסים את הסיפור של יהודי אתיופיה לתוכנית הלימודים במערכת החינוך של כלל ילדי ישראל. כל ילד בישראל יכיר את אהבת ציון של הקהילה האתיופית. כולם ילמדו על המאמץ שהשקעתם, על המחיר ששילמתם כדי להגיע לירושלים. בספר תהילים כתוב, ולציון יאמר, איש ואיש יולד בה. יש איש שממש נולד בציון, ויש איש שציפה לראותה וכאילו נולד בה. כולנו, ותיקים ועולים, מתייצבים שוב כאיש אחד היום למען השגת המטרה, שימור המורשת הנפלאה, הנשגבת, האדירה, של הקהילה שלא שכחה את ירושלים אפילו לרגע, ומתן כבוד לנספים במסע הגבורה הבלתי נשכח לישראל. יהי זכרם ברוך.